see who you are. You are my enemy, my enemy. You are my enemy. I see who you are. You are my enemy. חסן נסראללה כבר בגיל 9 רצה להיות מנהיג של העדה השיעית בלבנון. בשאר אל-אסד מנהל מלחמת חורמה מול העם שלו. But he seemed like a normal guy. הוא אחראי על כל כך הרבה ילדים ישראלים שהם נרצחו. Can't stop watching Israeli television. Yes. אויבים בעונה חדשה ובפרק הפתיחה חמינאי. בקרוב, בכאן 11 ובכאן בוקס.